בוקר טוב לכולם, יום שישי, השישי במאי, השעה עכשיו 11:15 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו גלים הבוקר, הים ממשיך להיות סוער, גלים בגובה האזור ה-70 עד מטר, עם רוח מערבית בינונית שמנשבת, ים די מבולגן, עדיף לגלוש בחופים המוגנים, אבל אני מאמין שבעוד כמה שעות כבר הים ירד עוד טיפה ויהיה אפשר לגלוש גם בפתוחים. טמפרטורת המים כבר 22 מעלות, אפשר לגלוש עם חליפה קצרה או ארוכה. בשעות הערב הרוח יורדת והים במגמת ירידה גם כן, שווה לרדת אולי לסשן ערב. מחר יום שבת גלים באזור ה-40 בזמן של 7 שניות, ים יחסית מסודר בשעות הבוקר. ולאחר מכן הים במגמת ירידה עם רוח מערבית שתנשב וקצת תהרוס את הים. ביום ראשון כבר גלים נמוכים מאוד של עד 20 סנטימטרים בהתקפות, ים טוב בעיקר למתחילים. וביום שני הים חוזר להיות פלטה. אני כמובן אמשיך לעקוב ולעדכן אתכם. זהו חברים, שתהיה לכולם שבת שלום.